ברוכים הבאים ל-LTM, פירוק תרגילים בפחות מדקה, והיום קטלבל הייפול, או משיכה גבוהה. עכשיו, זה יכול להיות תרגיל בפני עצמו, וזה גם יכול להיות תרגיל כהכנה לסנאץ'. הרעיון הוא למשוך, או יותר נכון, שימו לב, להסיט את הקטלבל מהמסלול שלה, מבלי לפגוע בתנופה. אם תשימו לב, התחתית של הקטלבל לעולם לא נופלת כלפי הרצפה של זאת הטעות. אז שימו לב, כשהיד עולה, אני מתחיל את התנועה משכמה, שמושכת את המרפק, ואז אני מחזיר דרך הדחיפה של האגרוף את המשקולת למסלול שלה. כן? ואז בעצם אני מקבל מעין חתירה בליסטית במרכאות. כשעושים את זה עם משקל כבד, כן? זה מרגיש אחרת, כי השכמה מתחילה לעבוד מעבר לבליסטיקה של המשקולת. תנסו, תהנו, וניפגש בסרטון הבא.